עכשיו נעשה בלגן. זה הזמן לשבור את המקור. אני רוצה עוד. איזה גאי, בא לי יותר למזכרת. יש עליכם, תגידו, יש עליכם! אהלן, אנחנו ליטל ונועה, ואנחנו כאן עם KYD. איך הייתה הופעה? וואלה, היה סוף הדרך. מי ליטל מנועה? נועם, נעים מאוד, היה לנו מאוד כיף, האווירה חמה, היה באמת טירוף היסטרי, אתם יכלתם לראות את זה נראה לי. התרגשנו מאוד, עכשיו האמת היה מוזר כאילו, למה לא ציפינו שיהיה כזה קרחנה של ילדים בגיל הזה, ואני נראה לי אני אמשיך עם המיקרופון. לא, אני בחיזוקים מאחורה. את רק מחזקת? אז בקיצור, באמת נהננו מאוד מאוד מאוד, היה טירוף. גם די ג'י נינו שיחק אותה, והיה כיף עם עוד אומנים חזקים שיש פה, כמו המורה הזה ששר מזרחית. איך? טירוף. סוף הדרך. יש עוד ילד מוכשר שהופיע פה, כמה, אלון. גם יש לו הצלחה היסטרית לפי דעתי. מילן בבילון ממשפחת טאקט שהגיע אלינו, נמצא איתנו כאן, תכף יוצא לו האלבום בעזרת השם. ואנחנו בתור KYD, באמת, זה הייתה לצורך העניין, אם זה 2012, אחת ההופעות היותר טובות שהיו לנו השנה. ונשמח להגיע ולעבוד איתכם בהמשך הדרך, בחגים נוספים ואירועים שיש לכם. וזהו, KYD, COYL. אם הייתי חוזר לתיכון, בלי ספק הייתי בוחר במדיה דיגיטלית.